בואו נשים לב לנקודה נוראה. מי זה אהרון הכהן? אהרון הכהן, 40 שנה לפני מותו, מגיע הקדוש ברוך הוא ואומר לו: אהרון, עד עכשיו היית מנהיג במצרים, אתה היית מלך, אמרם נפטר, אבא שלך נפטר, אתה המנהיג, אתה מנהיג את עם ישראל. כל הנבואות שהקדוש ברוך הוא רצה להעביר לעם ישראל העביר דרך אהרון הכהן. הוא אומר לו: אהרון, הסתיים התפקיד שלך, מעכשיו משה רבינו מגיע ממדיין, צא לקראתו. הוא יוצא לקראתו, ורעך ושמח בליבו. הקדוש ברוך הוא מעיד, מה נעשה בליבו של האדם אף אחד לא יכול לדעת חוץ מהקדוש ברוך הוא. ורעך ושמח בליבו, מעיד הקדוש ברוך הוא שהוא לא רק בפנים אלא גם בלב. הוא אומר הקדוש ברוך הוא: לב כזה יישא על עצמו את אבני החושן. זה האבנים, הוא יישא על עצמו את האבנים האלה. רבותיי, לא רק שהוא אומר לו: אתה יותר לא מנהיג את עם ישראל, הוא אומר לו: לא רק אתה לא מנהיג, ואתה הופך להיות לכינור שני של משה רבינו. משה רבינו מדבר, הוא לא יכול לדבר כי הוא מגמגם, הוא מדבר ואתה תהיה לו לפה. אז הוא ממשיך את התפקיד שלו, לא בתור מנהיג, אלא הוא הפה של משה רבינו. אהרון אומר: בסדר גמור. רבותיי, כמה זמן חלפו, יצאו ממצרים, שנה בסך הכל אחרי זה עשו משכן, בראש חודש ניסן נחנך המשכן, מתו לו שתי בנים. אומרת התורה: וידום אהרון. אהרון הוא דומם. אומרים חז"ל: וידום כמו דומם. צמח, אם אתה פוגע בו הוא קמל. אהרון היה כמו דומם, לקחת אבן, שברת את האבן, ככה הוא היה דומם, זה היה אהרון. לא ראית עליו אפילו, לא ראית עליו שקרה משהו אצלו בבית, קבר שני ילדים. אומרים חז"ל: אבל אולי בתוך הלב שלו הוא הרגיש משהו, אולי בתוך הלב שלו הוא הרגיש צער, אולי בלב שלו הייתה לו טרוניה. אומרים חז"ל: לא רק שבלב שלו לא היה לו טרוניה, באותו יום הקדוש ברוך הוא נגלה אליו ונותן לו פרשה שנקרא פרשת שטויי יין. מה זה פרשת שטויי יין? הקדוש ברוך הוא אומר לו: יין ושחר על תש. אומרים חז"ל: אין השכינה שורה אלא מתוך שמחה. פקודי השם ישור עם משמחי לב, נאמר על אהרון הכהן. אז אתה רואה שגם בלב הוא לא היה במראה שחורה, היה לו פקודי השם ישור עם משמחי לב. רבותיי, בואו נלך עוד שלב. מגיע הזמן שקורח ועדתו חולקים על מוישה רבינו ועל אהרון. קורח ועדתו, כתוב: וישמע משה ויפול על פניו. שואל הרמב"ן: למה רק משה נפל על פניו, איפה אהרון? אומר הרמב"ן: ישב בשקט, כאילו אני קורח צודק, אני לא מתערב במחלוקת. זה שנהייתי כהן גדול כי משה רבינו אמר לי להיות כהן גדול, אני לא קשור לעניין. משה רבינו מגיע לאהרון ואומר לו: עכשיו אתה מסתלק מן העולם. הוא לא מבקש רגע אחד, תן לי רגע ללכת לאבא שלי, ללכת לאשתי, ללכת לילדים, שום דבר לא, ישר למעלה. אתם יודעים איך הקדוש ברוך הוא קורא לזה? תקראו במדרש שקראנו: עלה משה ראשון ואחריו אהרון ואחריו אלעזר, עולים שלושה למעלה. קורא הקדוש ברוך הוא למלאכי השורש ואומר להם: בואו ותראו מה הולך כאן. שאלתם אותי איך יצחק אבינו פשט את צווארו על גבי המזבח? הנה לכם, תסתכלו על אהרון הכהן, הולך אחיו הקטן ראשון, אחריו הוא ואחריו אלעזר. איך הקדוש ברוך הוא קורא לזה? עקדת יצחק. אתם רוצים לדעת איך היה נראה יצחק? שאלתם איך בן תמותה יכול לעמוד בזה? תסתכלו על אהרון הכהן. הקדוש ברוך הוא קורא למחזה הזה עקדת יצחוק. למה עקדת יצחוק? כי יצחק אבינו בגיל 37 הולך עם אבא שלו, שואל אותו יצחק: אבא, הנה האש והעצים והיסה לעולה, איפה עשה? אומר לו אבא שלו: אלוקים יראה לו עשה לעולה, ואם לא, בני. אם הוא לא ימצא מה להקריב, אתה הקורבן. מה יצחק היה צריך להגיד? למה? מה, יש בעיה להשיג כבשים? בוא נלך בחזרה, בתוך רבע שעה אני הולך, מביא לך כבשים. אם לא, כבש. אם לא יהיה כבשים, אתה. וילכו שניהם יחדיו, זה לשחוט וזה להישחט, ושניהם הולכים בשמחה.
הוא מגיע למקום, הוא עורך את המזבח, ועורך עליו את העצים. אומר לו יצחק אבינו, אבא, אני בן 37. אבא, אני חזק. אבא, אתה בן 137. אבא, תקשור אותי חזק. תקשור אותי חזק, כדי שאני צעיר, חס וחלילה אני אזוז, אתה פוסל את הקורבן. קושר אותו, ויצחק פושט את צווארו בשמחה, ככה יצחק מעיד על עצמו. תפתקו חזל בפסיכה לאיכו. לאחר שהאבות הקדושים באים לברי רחמי שמיים על עם ישראל, אומר יצחק, ריבונו של עולם, אתה זוכר שפשטתי את צווארי על גבי המזבח? לעשות רצונך בלבב שלם, ולא תזכור לי זאת ולא תרחם על בניי? לא רק שהוא פושט את צווארו בשמחה, אומר רש"י בפרדס, הוא גם אמר שירה, כדין שירה על הקורבן. הוא אומר שירה, זה מה שאנחנו אומרים בשבת במנחה, אברהם יגל, יצחק ירנן. מה ירנן? השירה שהוא אמר על הקורבן. נשאלת השאלה, למה יצחק אבינו לא עומד בתפילה ואומר, ריבונו של עולם, למה אתה הורג אותי? למה? מה עשיתי? תן לי להיפרד מאמא שלי, תן לי להיפרד מהחברים שלי, תן לי לחיות עוד 5 שנים, 3 שנים, אני אתחתן ויהיה לי ילד, תן לי להקים זרע, תן לי מישהו שיגיד קדיש. יצחק לא מדבר שום דבר, למה? כי בעקדה לא שואלים שאלות. אם הולכים לעקד, לא מבקשים דחייה. ריבונו של עולם, זה לא מתאים לי. יותר מתאים לי אחרי החגים. לעקדה הולכים בשמחה. אומר אהרון, אם הקדוש ברוך הוא רוצה שעכשיו אני אמות, הוא עולה למעלה לאור ההר. לא נפרד, לא מאשתו, לא מהילדים, מאף אחד. עולה לאור ההר בשמחה. אומר הקדוש ברוך הוא למלאכי השורץ, בואו תראו. בואו תראו את הדמות הזאת. הולך למות. ועולה למעלה בשמחה, זהו אהרון הכהן. אהרון הכהן לא מתחיל רק פה. הוא מתחיל בזה שהתפקיד שלו נלקח ממנו, ויושב בשקט. הבנים שלו נלקחים, וידום אהרון. הוא מסתלק מן העולם, וחי בשקט אם זה עולה למעלה בשקט. אם ככה הם אלה פני הדברים, נוכל להבין יסוד נפלא, שאולי אם ירצה השם נרחיב בו גם בשבוע הבא. רבי יונתן אייבשיץ, כאן בפרשת השבוע ובפרשה סחוקס, שואל למה קברו את אהרון הכהן על גבול ארץ אדום? למה? ולמה אותם עמלקים שבאו להילחם עם ישראל נשארו לבושים כעמלקים ודיברו ככנענים? אומר רבי יונתן אייבשיץ, דובר נוירו, אתה יודע למה זה קרה? אני אגיד לך למה. העמלקים הם צאצאים של איסוב. לאיסוב יש חשבון ארוך עם ינקב אבינו. יש לו חשבון ארוך, כי גנבת ממני את הבכורה, חזרתי מן השדה עייף, הייתי, לא הייתי אחראי למעשיי, באת ואמרתי תמכור את הבכורה, קניתי אותה, מכרתי אותה ברגע בנזיד עדשים. לא רק שלקחת ממני את הבכורה, לקחת ממני גם את הברכות. באים העמלקים האלה, צאצאים של אליפז, נכדים של איסור, ומתלבשים עם בגדים של עמלק ומשנים לשונם לכנעני. אומר רבי יונתן אייבשיץ, תפארת יונתן, אתה יודע למה? כי הם רצו לעורר קטרוג על עם ישראל, על ינקב אבינו, שכל הגדולה שלהם באה בגלל שהם גנבים. גנבו ממני את הבכורה וגנבו ממני את הברכות. אומר הקדוש ברוך הוא, זה הקטרוג שיש לאדום. אדום כל הזמן, הרי ידוע שהבכי הזה של איסוב, שלקחו לו את הברכות, אנחנו עד היום בוכים שנאמר, ותשכמו בדמעות שליש, אומרים חז"ל, אל תקרי שליש אלא שלוש. 2.5 דמעות הוריד איסוב, 2.5, אחת עוד נשארה לו תקועה בתוכו. עד היום אנחנו מקוננים, יושבים על הרצפה ומתענים על 9 באב בגלל הדמעות של איסוב. איסוב יש לו תיינה, למה גנבתם לי את הברכות? אומר רבי יונתן אייבשיץ, הקדוש ברוך הוא קובר את מוישה רבינו, מתי? בעבר הירדן מול בית פאור. שואלת הגמור, במסכת צוק, סויטה דף י"ד, למה הוא קבר אותו מול בית פאור? אין למוישה רבינו איפה להיקבר. אומרת הגמור,
שאותם מלכות הרישה רצו לראות איפה מוישה קבור, עלו למעלה, נראה להם למטה, עלו למטה, נראה להם למעלה. הוא אומר שם תספס, למה הוא קבור מול בית פאור? כי כל שנה ושנה אותו פאור מתרומם לקטרג על ישראל בשעה שהם עשו את החטא בבית פאור. הוא כנגדו עולה מוישה רבינו, איך שהוא רואה את מוישה רבינו הוא נכנס בחזרה לאדמה. שואל רבי יונס הנבישית, למה משה רבינו הוא מגן מפני בעל פאור? אומר רבי יונסי, פשוט מאוד, מה זה חטא של בעל פאור? אוכלים ועושים את הצועה, עושים על הפסל הזה, זה בעל פאור. מוישה רבינו בזכותו היה המן, שלוש מתנות טובות היה לישראל. המתנה שנקראת מן הייתה על ידי מוישה רבינו. מוישה רבינו הביא מן לעם ישראל שלא היה להם מה להוציא. מוישה רבינו גם 120 יום לחם לא אכלתי ומים לא שתיתי. אז מי שעונה תשובה לבעל פאור שכל העבודה שלו שעושים את הצרכים על הפסל הוא מוישה רבינו שבזכותו היה מן שאין צרכים. אומר רבי יונסן אייבישיס, לכן קברו את אהרון הכהן איפה? על גבול אדום. אתה יודע למה על גבול אדום? כי מה הקטרוג של איסוב? הוא כל הזמן מקטרג, גנבו לי את הברכות, גנבו לי את הבכורה. אומר לו אהרון הכהן, רבלה, אתה יכול להתלונן אצל כולם חוץ ממני, גם לי לקחו את הבכורה. אני הייתי בכור לפני אחי הקטן, קוראים לו משה רבינו. הקדוש ברוך הוא בא אומר לי, אדוני, אתה לא משה הקטן, הוא ימשיך את ההנהגה. לקחו לי את הבכורה, אתה יודע מה עשיתי? שמחתי. אומר הקדוש ברוך הוא, אותו תשימו לדום, את הקטרוג של אדום הוא מסיר. אם ככה נוכל להבין עכשיו למה קוראים את פרשת מסה עם הפטירה של אהרון דווקא בשבת ערב מבורך עם שבס חוידש אב. הקדוש ברוך הוא יכל לכתוב את הכל בפרשת חוקס, מתי הוא מת ואיך הוא מת. אומר אספס אמס, אתה יודע למה זה נכתב כאן בפרשה? אני אגיד לך למה. כי משנכנס אב ממעטים בשמחו. אהרון הכהן היה הכהן גדול הראשון שכיהן במשכן. אהרון הכהן סיבבה השגחה עליונה שימות בראש חודש אב, אתה יודע למה? כיוון שמשנכנס אב ממעטים בשמחה, כולנו מתאבלים על ההתחלה של החורבן במשנכנס אב. אמר אספס אמס, יש ספר סידים, אני לא זוכר את האות שזה כתוב, אולי תף ריש למד אם אני לא טועה, אבל אני לא בטוח. כתוב בספר סידים, מה יישא בעוד עומכות? שלכל לוויה היה הולך עם נעלי בית. אמר, לא יכול להיות שבן אדם נפטר ואני אלך אותו דבר עם חליפה ועניבה. כשאני ארגיש צער, הוא נפטר. כל לוויה היה מוריד את הנעליים, לובש נעלי בית. הקדוש ברוך הוא שילם לו, כותב הספר סידים. אתה יודעים מתי הוא נפטר? בתשבו. כל המלווים הלכו עם נעלי בית. הקדוש ברוך הוא שילם לו להראות כמה הקדוש ברוך הוא מייקר אותו, אומר ספר סידים. אמר אספס אמס, הקדוש ברוך הוא סילק את אהרון, אתה יודע מתי? בראש חודש אב, שהחז"ל אומרים שנכנס אב ממעטים בשמחה. כדי שלא יהיה יהודי אחד שלא יזכור את אהרון הכהן. באותו יום שמתחילים את האבלוס, תזכור, זה היום של אהרון הכהן. בשבס מבורך עם חודש אב, היום שבו, חודש אב, ראש חודש אב, יום שבו נסתלק אהרון הכהן, אוהב שלום ורודף שלום. כולנו יודעים כמה אהרון, חז"ל אומרים, 80,000 ילדים שקראו להם אהרון על שם אהרון הכהן שעשה שלום בית, 80,000 ילדים. אתם יודעים מה זה? קראו להם לכולם, קראו אהרון על שם אהרון הכהן. כמה בנות נולדו מהשלום בית שקוראים להם אהרונה, לא כתוב. רק אהרון 80,000. אתם יודעים מה זה 80,000 ילדים? 80,000 ילדים זה בסך הכל 160,000 איש שחזרו לחיות ביחד. כל ילד זה זוג. זוג הורים, 160,000 איש היו לי בעיות עם שלום בית. זה רק היה פעם, היום אין את זה ברוך השם. פעם היה בעיות של שלום בית. הכל סידר אהרון הכהן ברוך השם. 80,000 ילדים קוראים להם אהרון. איך? אוהב שלום ורודף שלום, זה אהרון הכהן. רבותיי, בא הקדוש ברוך הוא ואומר, אף פעם לא קורה דבר כזה שאהרון הכהן מסתלק לבית עולמו, ותמיד בשבת מברכים חודש אב. תמיד קוראים בתורה פרשת מטות מסעי, בשנה מעוברת פרשת מסעי.
ללמדך שלא תשכח שזה יום הפטירה של אהרון הכהן. כותב הקליוקו, מרחיב בזים בזה עוד אנשים, שהיסוד הגדול של חורבן בית המקדש נחרב, כך כתוב בספר סוכת דוד, בגלל שעם ישראל היה בהם שנאת חינם. מי הוא הסמל שמתקן את השנאת חינם? אהרון הכהן שהיה אוהב שלום ורודף שלום. ראיתי בספר פרדס יוסף, הוא מביא שבחוברת של אדמו"רי בית ללו, כתוב שתמיד ביום שיוצא יום היורצייט של אהרון הכהן, יצא האושפיזין שלו. אז אם הפטירה שלו תהיה בראש חודש יום שני, תדפדפו אחורה לחג הסוכות, זה האושפיזין החמישי, אהרון הכהן יום שני. משה רבינו ראה שזה מה שקורה, אמר ריבונו של עולם, הוא ככה זכה, מה איתי? אמר לו הקדוש ברוך הוא, גם אתה קיבלת. התאבית למיטה כזאת קיבלת. תמיד שיצא זין באדר, יוצא בחג הסוכות האושפיזין הרביעי. בדוק ומנוסה. ללמדך כיצד הקדוש ברוך הוא שומר על הצדיקים שלנו. שנפטר בן אדם, כתוב בחז"ל, כל אחד יכול לזכות בכוחות שלו. כל אחד. כתוב בחז"ל, במדרשי חז"ל, אדם נפטר, משאיר כאן את כל מה שהוא זכה. אם זה אדם שיש לו אסמודה, אז הוא משאיר את האסמודה שלו. מי שחוטף זוכה. אחד שאמר בצטוירה, אתה זוכה את אמר בצטוירה שבו. אחד שהיה עורב שלום ורודף שלום, אתה יכול לזכות בזה. בשעה שאנחנו מבקשים מהקדוש ברוך הוא שיחדש עלינו את החודש הזה לטובה ולברכה, אנחנו אומרים לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, מי שעשה ניסים לאבותינו ולנו, הוא יגאל אותנו בקרוב, אבל יש איזה תנאי אחד, ויקבץ נידחינו מארבע כנפות הארץ בתנאי חברים כל ישראל ואמרו אמן, ונזכה לגאולה השלמה במהרה בימינו אמן ואמן.